וחזרתי לבר אילן. אבל לפעמים אני עושה את זה. עכשיו, אני עושה מה אני עשיתי פה קצת לפני. לפני שהוא הצליח, לקחתי... מה? אני אעשה. זה היה. שמתי בצד השני. החוצה בריאה. החוצה ביתה. ביתה אני עכשיו עשיתי לגבוה כי אני גמיש, ואתם חושבים ביתה קטנה, או ברכייה. אוקיי? החוצה וחזרה. בתנות. יש? עד לכאן זה ברור? בלי חניקה, אני לא עושה חניקה, לא, לא, לא עושה חניקה, לא. אחת. אחד. אחורה, בריאה. אחד, אחורה, ואיתה מהירה. אחד, פיסה. אופ. זה נקרא בין שמיים לארץ. תגיד בין שמיים לארץ. למה? מה זה בין שמיים לארץ? אם אני... עומד, הוא יכול להפוך אותי. אם אני שם פה, הוא בין שמיים לארץ. הוא לא ברצפה. אם הוא ברצפה, הוא יכול גם לנסות להפוך אותי. באמצע הוא לא שמה ולא שמה. אוקיי?